שמי לילי דלילי, אני רוצה לשתף אתכם באפיזודה נורא קטנה שאני מוכרחה להגיד שלא התעמקתי בה, אבל היא רלוונטית לעניין הזה לחלוטין. בזמנו עשיתי הרבה כתבות שעסקו באביגדור ליברמן, ובתוכניתו אום אל-פחם תחילה, או בהגדרה אחרת, תוכנית לחילופי שטחים ואוכלוסין. ובמסגרת זה, פגשתי את הגיאוגרף שעבד איתו, ששמו פרופסור גדעון ביגר, שהוא גיאוגרף מאוד ידוע ומקובל על כל ראשי השלטון שלנו, שהרי אין באמת כל כך הבדלים ביניהם, אז הוא יעץ לליברמן, וקודם הוא יעץ לברק, ואחר כך הוא יעץ לעוד מישהו. הוא מומחה ללא כל ספק לגבולות, לקפיית גבולות, והוא היה המוח הגיאוגרפי שמאחורי התוכנית של חילופי שטחים ואוכלוסין. וכדרכם של מראיינים, תפקידי להציג שאלות, והוא דיבר על התוכנית הזאת של אום אל-פחם תחילה וואדי ערה, כחלק מהפתרון של הבעיה הדמוגרפית של ערבים אזרחי ישראל. ואמרתי לו, אתה יודע מה, אפילו לשיטתכם זה פתרון קטן מאוד, זה פותר אתכם מנורא מעט, איפה הפתרון פה לשיטתכם? ואז הוא אמר לי, או, לילי, זאת רק ההתחלה. אמרת לו, ומה ההמשך? הוא אומר, ההמשך זה בנגב. זה לא יישאר כמו שזה, אנחנו כבר מכינים קווים שיוציאו את רוב האוכלוסייה הבדואית של הנגב היום אל מחוץ. סיפוח לאיזושהי ישות מדינית אחרת, זה לא יישאר ככה. אגב, כתבתי את זה אז מפיו. זה עורר עניין מועט, אני מוכרחה להגיד, כי כולם היו עוסקים אז בעניינים אחרים כרגיל. אז אום אל-פחם תחילה לא תפתור את הבעיה הדמוגרפית, ומכיוון שיש תוכנית אחרת, איפשהו שם מתגלגלת במוחות הקודחים או במרחב הווירטואלי, אני לא יודעת איפה היא היום, אני מניחה שהדרך להגיע אליה היא קודם כל למרר את החיים של התושבים, ואת זה אנחנו רואים כבר בכל מיני צורות נעשה על פני שנים. בחרתי להציג פה דווקא, לפתוח בצילום אווירי ובשתי מפות. זאת מפה שבעצם קשה למצוא בישראל, זאת מפה שהוציאה המועצה של הכפרים הבלתי מוכרים בנגב. מדוע קשה למצוא? כי לכאורה היא מפה רגילה של הנגב, אבל יש בה פירוט של הכפרים הבלתי מוכרים שבעצם לא מופיעים על המפות. יש בה את שטחי השיפוט של העיירות הבדואיות ושטחי השיפוט של העיירות והיישובים היהודיים, ואתם יכולים לראות את ההבדלים בין הכחול טורקיז לסגול. נגיד, אפשר להסתכל על רהט שהיא הכתם הטורקיזי הצפוני, שהיום חיים בה 60,000 נפש לעומת ערד, הכתם המזרחי, והוא בעצם חיים שם 20,000 נפש, ותחום השיפוט גדול בערך פי 4 מתחום השיפוט של רהט. אז המפה הזאת היא באמת רק להראות שישנם כפרים שהם נמצאים על המפות, לא על המפות של המדינה, אבל הם נמצאים, אנשים חיים וקיימים בהם, אנחנו קוראים להם לא מוכרים, אבל למעשה הם כפרים מוכרים, אנחנו קצת חוטאים בזה, אלה הכפרים האלה. ועכשיו למפה יותר ישנה מתחילת המאה ה-20, שבעצם מראה את ההביטט של הבדואים בנגב, של 8 מטות שחיו בנגב בתחילת המאה ה-20, ולפני כן כמובן, אבל אז מיפו את זה, ויש אפשרות לראות את מה שקיים היה. לצערנו, אחרי הקמת מדינת ישראל, נותרו בנגב 3 מהם, ו-90% מהאוכלוסייה שהייתה בנגב, שמנתה בין 65,000 ל-110,000, תלוי את מי קוראים, את המקורות הציוניים, את המקורות הפלסטינים, למעשה רובה ככולה נעלמה מהנגב, ונותרו ב-10,000-11,000 נפש, כאשר למשל מהשבט של התרבין, כן, שהוא היה השבט הכי גדול, למנה 21,000 נפש, נותרו פחות מ-400. שלושת השבטים, המטות הראשונים שאתם רואים הם המטות שנותרו בנגב, זאת אומרת תרבין, תייב והזזמה, והזזמה והתרבין הם היו באמת במספרים מאוד מאוד קטנים, והתייב נותרו כ-9,000, כאשר
כל היתר פשוט נעלמו מתחומי מדינת ישראל, נעלמו, זה אומר שהם גורשו, זה אומר שחלק נמלטו כי חששו, זה אומר שהגירוש, לא גירוש, אבל הפחדה ואינטימידציה שגרמה לאנשים לעזוב, ולמעשה אחרי 48 נותרנו עם אוכלוסייה של כ-10,000 נפש, והאוכלוסייה היום מונה כ-210,000 נפש, היא כמובן חלק מהמיעוט הפלסטיני בישראל, צריך לומר את זה בראש ובראשונה, וכבדואים זה בעצם מרוח החיים שלהם. אז מה שמאפיין את המדיניות של כל הממשלות בישראל היא בעצם מדיניות של ריכוז. ריכוז שכל הזמן מנסה את האנשים האלה להכניס לתוך מרחבים הולכים וקטנים. 48 עד 66 זה השנים הקשות, הפורמטיביות, זה כיבוש, גירוש וריכוז של האוכלוסייה באזור הסייג. שימוש של חוקים שהם לא מתאימים למשטר דמוקרטי בדרך כלל, זאת אומרת, יש חוקי שעת חירום, אבל מפעילים אותם, כשמפעילים אותם על אוכלוסיות מסוימות, כמו משטר צבאי וכולי, הם עשויות לבעייתיות. חוק רכישת מקרקעין, שאנחנו חלקנו מכירים מהמאבק באל הרכיב, שבעצם אומרים לאנשים, תנו קצת, תתרחקו, ואז אומרים, אוקיי, הם לא היו בין התאריך הזה לתאריך הזה, הם לא היו, אז המדינה רשאית להפקיע את הקרקע, ועכשיו מתנהלים שני משפטים חשובים של אנשי אל הרכיב, שניהם אנשי אל הרכיב, גם משפחת אל טורי וגם משפחת אל עוקבי בנושא, בסוגיה הזאת. וחוק התכנון והבנייה, שהוא לכאורה חוק לא אמור להיות מזיק, הוא חוק שהכריז על כל האדמות של הנגב, או על רובן כאדמות חקלאיות, ובעצם הפך באחת את כל המבנים שהיו עליהם לבלתי חוקיים, ולא אפשר לבנות על הקרקעות האלה. הריכוז באזור הסייג, ואני אראה לכם אם צריך להגיע לשקופית הזאת, כל האוכלוסייה הובאה מאזור הנגב הצפוני מערבי בדרך כלל, אל המשולש הזה שהוא בין רהט, באר שבע, ירוחם וערד, ורוכזה בשטח הזה, שטח של כ-10% משטח הנגב, כ-1,300,000 דונם. תוך הגבלה של תנועה, תוך הגבלה כלכלית, תוך הגבלת הקשר עם משפחות בצפון ועם האוכלוסייה הפלסטינית בצפון וצורך ברישיונות. כתוצאה מהמהלך הזה בעצם נוצרו כפרים, לתושביהם כאמור מוכרים, למדינה בלתי מוכרים, בניגוד מוחלט לאותם שנים שבהם נבנו עשרות מושבים וקיבוצים יהודיים. באותו זמן נמנעה, או נאמר שלריכוזים האלה, או ליישובים האלה, או לכפרים האלה, הערביים כמובן לא היו מים, לא תשתיות ולא זה, וזה המצב בעצם עד לעצם היום הזה בחלק מהם. כתוצאה מכך נוצרו כמה קטגוריות של כפרים, כי היו כפרים שהיו שם באזור הסייג מקדמת דנא, וכפרים של אנשים שהובאו אל אזור הסייג מהנגב הצפוני מערבי, וכפרים של אנשים מחוסרי קרקע. זה השלב הראשון שלדעתי אפשר לאפיין אותו. השלב השני הוא הניסיון של המדינה לבנות, לא הניסיון, בנייה של 7 עיירות, בין סוף שנות ה-60, בעצם תום הממשל הצבאי, עד לאמצע שנות ה-90, לשם המשך יהוד המרחב, כשתל שבע היה הערה הראשונה, ושגב שלום באמצע שנות ה-90 קיבלה בעצם מעמד, אבל זה הוקמה עוד קודם לכן. צריך לציין שכל העיירות האלה עד היום הן העיירות הנחשלות יותר למעשה בישראל, אולי יחד עם ביתר עילית נאמר, שהתנחלות, הן אחרונות בסולם הסוציו-אקונומי, ושטחי השיפוט שלהן, כמו שהראיתי במפה הראשונה, מאוד מאוד קטנים. יחד עם זאת צריך לציין שבאמצע שנות ה-70 הבדואים קיבלו אפשרות להגיש תביעות בעלות, ואכן הוגשו תביעות בעלות כאלה באזור שנראה פה כמו פרפר שיש לו מסגרת בתכלת. תביעת הסדר אי אפשר להגיש סתם ככה, אפשר להגיש רק באזור שמוגדר, ובאזור הזה אנשים הגישו תביעות על 1.5 מיליון דונם, שבעצם רק כמיליון דונם הוקעו על ידי המדינה. במהלך השנים נעשו הסדרים, אני אומרת הסדרים אז זה במרכאות, כי למשל ההפקעה של תל מלחתה של 80,000 דונם נחשבת להסדר, והכפייה על אנשים להגיע לפתרונות היא גם נחשבת להסדר. אז עד היום בעצם נותרו כ-600,000-650,000 דונם שעליהם אנחנו מדיינים, וזה 5% שלילי וסעיד הזכירו. במפה הזאת אנחנו יכולים לראות שאת היישובים המוכרים,
אנחנו יכולים, שהם הישובים, שבעת הישובים הוותיקים שבעצם אליהם מנסים לכנס ולרכז בהם את האוכלוסייה, יחד עם זאת, הוקרו גם יישובים נוספים, זה קרקעות, זה התביעות שהוגשו באזור הזה שהראיתי לכם. תביעות של אנשים שהוגשו, תביעות של בדואים שהוגשו, למעט האזורים האדומים, ששם נמצא גם איל הרקיב, שזה אזור שהופקע על ידי המדינה. בהמשך הייתה החלטה להכיר ביישובים נוספים, שזה בניגוד נאמר לרעת ותל שבע שבנו אותם מחדש, וזה זה יישובים שאנשים נמצאים שם ומתגוררים שם חלקם הרבה מאוד שנים. הוקרו היישובים האלה בירדאג', מרעית, הבטלול, מבטין ואחרים. מהלך נוסף היה של ממשלת שרון. הם קראו לזה תוכנית שרון לטיפול במגזר הבדואי, המרכאות הם שלי, כי זה באמת היה סוג של טיפול ותקווה לסיום של כל תהליך הריכוז. הם הרחיבו תקציבים, אבל הרחבת התקציבים בעצם נועדה לשדרוג של גופי האכיפה. הם שדרגו את כל מחוז הדרום בפרקליטות, בשופטים, בעורכי דין, את הסיירת הירוקה, את המשטרה, את כל גופי האכיפה. הם קיוו גם לחזק את התשתיות בעיירות כדי לשכנע אנשים שחשוב לעבור לשם, וזה מזכיר גם את תוכנית פראבר, כי גם בתוכנית הזו זה קיים, ואולי לקדם עוד עיירות נוספות. שוב, ב-2004 הייתה הכרה בשני יישובים נוספים ותכנון של יישובים אחרים, ואז אנחנו מגיעים לתוכניות הדרמטיות שבעצם איתם מקווים לסיים את כל תהליך הריכוז והייעוד של המרחב, וזה ב-2009, הוועדה של השופט גולדברג, שמבחינה רטורית היו הצהרות טובות של הכרה בכפרים ואולי אפשרה של בנייה באזורים צמודי דופן, אבל למעשה הצעת החוק להערכתנו לא שיקפה את רוח הדברים. הממשלה, יש פה ויכוח, אנחנו טוענים שהממשלה לא קיבלה את הדוח. מה שכתוב בהחלטת הממשלה זה שהדוח הונח על שולחן הממשלה. ולא פלא הוא שפראבר בעצם מונה לשנות את הדוח של גולדברג, כי שרי ימין לא קיבלו את הממצאים, והוא הניח הצעת חוק מאוד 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 בעייתית, שאני כתושבת הנגב מאוד מאוד חרדה באם היא תתממש. ואחר כך התיקונים של בגין, שעשה לכאורה מסע של הקשבה, שאולי אמור להזכיר את דרום אפריקה, אבל למעשה לא, לדעתנו, לא פתר את העניין, ואתם תשפעו פה מדבי ומאחרים. וסעיד, יחד עם זה צריך להגיד שהבדואים בעצמם הם החזירו מלחמה, אני לא רוצה לקרוא לזה מלחמה, אבל היו דברים שהם עשו שלדעתי מסמנים התנגדות, כי אנחנו רואים שלאחר הרס חוזר ונשנה של בתים, למשל, ב-2011, מעל 1,000 בתים נהרסו. 1,000 בתים זה 6,000 איש. זאת אומרת, כשמדברים על מזרח ירושלים, השטחים, מדברים על 80 לשנה. ההיקפים פה הם מדהימים, התקשורת לא מתייחסת לזה, זה לא מעניין את אף אחד, אין שום מוסדות שמטפלים בילדים שעוברים את ההריסות האלה, או במשפחות שעוברות את ההריסות האלה, או בכלל מתייחסים לסוגיה. או להרס של כפרים, אז שייח סייח יושב איתנו, ותודה לאל, הוא היום מחזיק מעמד שם באל הרקיב, אבל ישנו גם כפר שנקרא טויל אבו ג'אוואל שהחזיק פחות מעמד. אבל אל הרקיב לדעתי מסמנת מודל של התנגדות ושל אחיזה בקרקע. יש בנייה כמובן, כי אתם יודעים, מדי שנה נישאים 2,000 זוגות צעירים, הם צריכים מקום. יש נטייה ואיגוד של עצי זית, גם לאחר חריש והשמדת יבולים. הכנה של כל מיני תוכניות על ידי האוכלוסייה עצמה, בין אם זה תוכנית אב שתוכננה ב-90 על ידי האגודה להגנה וסיוע לזכויות הבדואים בישראל, תוכניות אחרות של ארגונים וחברי כנסת, תוכניות שהוגשו למינהל התכנון, כמו תוכנית לכפר דיריג'אט, גם על ידי האגודה לסיוע והגנה, שהייתה אחד הארגונים הראשונים שפעלו בנגב. הייתה תוכנית להכרה ב-45 כפרים שהוגשה גם כן למינהל התכנון ב-99 על ידי המועצה האזורית של הכפרים הלא מוכרים. ויש תוכנית אלטרנטיבית שהוצגה לאחרונה על ידי המועצה, על ידי בינקום ועל ידי סידרי, שבעצם מדברת בגדול על הכרה בכפרים. וכשמגיעים להידיינות עם הממשלה או נציגי ממשלה או שרים או מה שזה מקבלי החלטות,
זה משהו שהקהילה מציגה, או בוא נאמר שחלק גדול מהקהילה יכול לעמוד מאחורה ולקבל אותו. דברים נוספים שאני מסמנת כהתנגדות זה הגשת התנגדויות לתוכניות שונות, מתאר, מחוזית, מקומית, הגשת עתירות לבג"ץ, שבג"ץ בעצם בתקופות מסוימות אפשר לבדואים לקבל שירותים כאלה ואחרים, וכמובן אסטרטגיות של מחאה ותקשורת ולובי בינלאומי, ואני רוצה פה לסיום רק להגיד לכם כמה דברים על הנושא הבינלאומי והחלטות של גורמים בינלאומיים, כי הוא חשוב. זה נכון שהוא מאוד מרגיז את הציבור בישראל על זה שרצים לאום, רצים לפה, רצים לשם, אבל היו החלטות מאוד מאוד חשובות שכמובן בישראל בקושי שונים עליהן, ואיתם אני רוצה, עם זה אני רוצה לסיים. הפרלמנט האירופאי החליט בשבוע שעבר בעצם, הוא לא החליט, הוא קרא לבטל את תוכנית פראוור, הייתה פה ועדה מטעם הפרלמנט האירופאי שעשתה סיורים בנגב, בדיקות, הייתה פה גם הדווחת המיוחד לענייני דיור, והם הגיעו למסקנה שצריך לבטל את התוכנית הזאת. ועדת האום לביאור כל סוגי אפליה ב-2012 המליצה שישראל תתייחס בצורה הולמת לבעיות אימן מתמודדת הקהילה הבדואית, בפרט בנוגע לאובדן קרקעותיהן וקישתן לקרקעות חדשות. על ישראל למשוך את הצעת החוק, זו הצעת החוק הייתה אז של פראוור, המפלה להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, שתכשיר את המדיניות המתמשכת של הריסת בתים והעברה בכפייה של קהילות בדואית ילידות. עוד החלטה משנת 2010, ויש עוד כאלה הרבה, בחרתי את השלוש האחרונות. מדינת ישראל תבטיח שיישום התוכנית, שוב תוכנית פראוור, לא תביא לגירוש בכוח של הבדואים, כי התוכנית מדברת על הקירה של 30, והערכות מדברות גם על יותר 1,000 נפש. ובנושא הזכות לדיור הולם, הוועדה ממליצה שמדינת ישראל תסדיר פורמלית את הכפרים הלא מוכרים, תפסיק את הריסת הבתים בכפרים האלה ותבטיח את הזכות לדיור הולם. אז זה מה שהעולם אומר עלינו, אני יודעת שפה לא מתרגשים מהאום ולא מתרגשים משום דבר, ואנחנו רואים את זה גם בשטחים הכבושים לצערי הרב, אבל חשוב לדעת וחשוב להכיר את זה, ואנשים, ארגונים, פועלים בזירה הבינלאומית. בשמונה השנים האחרונות בעצם, 18 השנים האחרונות. יש שם החלטות טובות, השאלה היא איך בעצם להשתמש בזה ואיך בעצם לפתוח את העיניים למקבלי החלטות, לציבור הישראלי ולנסות ליישם חלק מהם. תודה רבה. תודה רבה לכם. אני שואל את עצמי ואני שואל הרבה גם חברים, אזרחים, של המדינה. אלא יש עבדות בשטח של הבדואים. יש בתים מאבן של הבדואים. אז לא היה צינור ולא היה קף מים, לא היה שום דבר. היו עבדים, חופרים באר של מים, למים מהחורף הוא מחזיק לתקופת כל השנה. יש בשטחים האלה. יש באזור אל-עראקיב 7 בתי הגברות מוסלמיות. אחד מהם של שבט אל-טורי איפה שאני יושב. על הבית הגברות האלה מ-1914. איפה הייתה מדינת ישראל? הייתה קיום מדינת ישראל בתקופה ההיא? לא. אז מי קבור שמה? יהודים ובדואים? אני לא יודע. לא, בואו נשמע, אני, אולי יש לי טעות. מישהו מהקהל הנחמד שיעדכן אותי אם יש לי טעות. אז מה אני אומר? 1914 יש בית הגברות, 1900 לפני זה בשנה, 13, חפרו את הבורות של המים, אין קו מים ואין שום דבר. אז מה הם אומרים? האדמות האלה, אדמות מדינה, ובתקופת המנדט האדמות האלו היו אדמות מוואט, זה מצד אחד, שחור על גבי לבן, משלמה שיזר שיושב בראש המנהלת, אני חושב שעזב לפני חודשיים, יש לי שחור על גבי לבן ב-73, שלישי לתשעי 73, שחור על גבי לבן וחתמה
של שלמה שיזר ביד, שלפי הצילום האווירי ב-46 החלקה בערך 75% מהחלקה היה זרוע, וזה שייכת לסלימן סלם ארשות אבו מדיגם אלטורי, זה אבא שלי. יגיעו ב-2010 להרוס את היישוב, אבל אני לא שמעתי בעולם שמדינה מכריזה מלחמה על אזרחיה חפים מפשע ומגייסים, תשמעו טוב, 1,500 שוטרים, יחידת מגבניקים, מעצר מקומי, יחידת כלבים, יחידת גששים, מטוסים ואוויר, יחידת, מה אני אגיד לכם, יחידות ויחידות ויחידות. הרסו את היישוב בתו היום עם התחפורים, הרסו את כל היישוב, עקרו 4,500 עץ זיתים, מזה אנחנו מתפרנסים, מזה אנחנו מפרנסים את הילדים שלנו, את הרפת של העדרים, את הרפת של הסוסים, של היונים, של התרנגולות ושל ושל ושל. והרסו את המכוניות, 3-4 מכוניות עם הקו של השופו. אתם יודעים כמה הריסות יש עד היום? 48 פעמים הרסו את יישוב אל-עראקיב. אני לא שמעתי בכל העולם על איזה יישוב שנהרס 48 פעמים. לא שמעתי, ועדיין ממשיכים את ההריסות. באיזה מחיר אני אתבשר על הקרקע? באיזה מחיר? למה שלא יהיה לנו יישוב חקלאי? על הרבינה של העולם, כי איזה מתנחל דתי הולך להתנחל באיזה מקום? סוללים לו מים, נותנים לו חשמל, נותנים לו משכורת, נותנים לו ונותנים לו שמירה, ואומרים לו, זה דתי, אל תתקרב ואל תדבר. אז למה לי לא נותנים מים לשתות? הבדואים משתתפים ונלחמים על גבולות עם עזה. אם אתם אומרים הבדואים נלחמים על גבולות מדינת ישראל, אלא באיזו זכות אתה בא להרוס לבן שלו את הבית? אם נתניהו צריך שלום, קודם כל שלום בית. תגיד לבדואי שיחיה על האדמה שלו יחד עם היהודים, כדאי שלא נראה לילדים שלנו שיש פה גזענות בארץ. ואני לא יודע על מה מדובר פה. זה כפר מוכר וזה כפר לא מוכר. מה זאת אומרת כפר מוכר והכפר השני לא מוכר? עובדים עלינו ביום. אבל אני חושב ואני אומר את זה, הכפרים האלה, המוכר והכפר הלא מוכר, הם הכפרים האלה קיימים לפני קיום מדינת ישראל. מה זאת אומרת זה מוכר וזה לא מוכר? זה שקרים ביום. אני מזמין אתכם לבוא לכפר אל-עראקיב, שתסתכלו אם אנחנו פושעים, אם אנחנו בני אדם, אם אנחנו אזרחים של המדינה, ואם אנחנו מקבלים את היהודים איך שאנחנו מקבלים את הערבים. שווה שווה. אני מזמין אתכם לבוא גם לארוחת צהריים בכפר אל-עראקיב. תודה רבה לכם, שאתם באתם ויגעתם לכאן. אני חושבת שאחד הדברים מעבר באמת לסיפור הקהילתי, האישי, הקולקטיבי הזה שחסאיה חביא לנו, אני חושבת שכמה מיתוסים שדיברנו על קיומם, פשוט תוך כדי הסיפור נשברו, כולל סיפור הבדואים הנבדים שהוא אחד התירוצים הרווחים, הסיפור הבדואים הם חדשים בנגב שהוא תירוץ נוסף, ואתה דיברת פה על אישורים ומסמכים כבר ב-1905 של קרקעות, ואני הייתי רוצה אבל שדי בשעת תתייחסי לדבר שהוא גם סוגיה משפטית, הטענה, הלפך, טענת ההקלה,
שממילא אחרי 10 שנים אדם שמאבד את אדמתו, יש לו זכויות בעלות על האדמה הזאת. איפה זה עומד בתוך הסיפור הזה, אם מישהו מכם יכול לענות על זה, כי זה אחד הטיעונים שעומד כנגד הטיעונים, אין מסמכים, אין טיעון, אין בעלות, אין זכאות. בגדול, כתוצאה מתוכנית גולדברג ואחר כך פראוור ואחר כך השינויים שבגין הכניס בפראוור, כל המתווים האלה למיניהם, בעצם היום מתקיימים שני הליכים במקביל. יש הליך תכנוני, שהוא מתקיים במוסדות התכנון, וכמובן כולו כפוף לתוך המסגרת של, של תוכנית המתאר באר שבע, ששם בעצם מוגדר שטח, שהוא השטח שאליו ירכזו את הבדואים בעצם. זה אזור שמוגדר במילים של תכנון כאזור החיפוש, זה האזור שבו אפשר בעצם, הוא אזור שבו אפשר בעצם רק לחפש ולמצוא איפה אפשר ליישב את הבדואים. כמובן צריך לקחת בחשבון שלגבי אוכלוסיות אחרות אין דבר כזה שבוחרים אזור מוגבל וספציפי שרק שם אפשר למצוא פתרונות לדיור של תושבים. הם מדברים במפורש בתוך התוכנית על הזזה של 30,000 איש מבתיהם בריכוז של האוכלוסייה הזאת, לפי חישובים של הארגונים ושל אחרים מדובר במשהו שיותר קרוב ל-40,000, אבל בין 30,000 ל-40,000 נניח, שאלה מספרים של אנשים שיצטרכו לזוז בתוך התכנון האלה. יש העדפה להעברת האוכלוסייה לתוך היישובים הקיימים, השבע העיירות, או לתוך 11 היישובים, הכפרים הבלתי מוכרים שהוכרו במהלך השנים, ורק אם לא ימצאו פתרונות בתוך היישובים האלה, אז אולי יכירו בכפרים נוספים, וגם אז לא בהכרח בכפרים כמו שאנחנו שקיימים היום, אלא אולי יכירו ביישובים חדשים במקומות שונים בתוך האזור חיפוש הזה. אז בגדול הליך התכנון הוא כזה שבעצם הוא לא לוקח את הכפרים כמו שהם ומנסה להכיר בהם, למרות שהרטוריקה היום, גם בגולדברג הייתה וגם אצל בגין עכשיו, היא רטוריקה של לנסות להכיר בכפרים, וכאילו הרטוריקה היא נשמעת היום הרבה יותר טוב לאוזן, אבל בפועל העקרונות של התכנון שם הם כאלה שהם באמת לא הולכים לכיוון של הכרה בכפרים, אלא תכנון מחדש של המרחב, תוך ריכוז האוכלוסייה ותוך הריסות וכולי. עכשיו, עוד אולי משהו אחרון לגבי התכנון שצריך להגיד, זה שהעקרונות התכנוניים הנוספים שהם חלק מהתכנון הזה, שקובעים באיזה יישוב בכלל אפשר להכיר, הם פשוט עקרונות שהם מפלים מעקרונות תכנוניים אחרים שקיימים לגבי האוכלוסייה הרגילה בישראל. זאת אומרת, יש שם איזה הגדרות של אפשר להכיר בתנאים כאלה וכאלה, למשל, שזה יהיה יישוב שנושא את עצמו, שזה יהיה יישוב שמכיל איקס תושבים וכולי, כל מיני עקרונות. וכשלוקחים את היישובים באזור הנגב, למשל, יש 115 יישובים יהודיים באזור הנגב, קיבוצים, מושבים ויישובים אחרים. אני אפילו לא מתייחסת ל-60 חוות בודדים שגם יש בנגב, אבל אפילו אם נסתכל על היישובים הרגילים שעברו את הליך התכנון הרגיל במהלך השנים, ה-115, זה אפילו יותר מ-115 יישובים, אף אחד מהיישובים האלה לא עומד בתנאים, כמעט, כן, זה בהכללה, אבל כמעט, הם לא עומדים בתנאים האלה שהמקבילים בהליך התכנון שבעצם מוגדר בתוכניות האלה של פראוור בגין, למשל רק בתור דוגמה, כשמדברים על מספרי אוכלוסייה, אז בכל ה-36 כפרים בלתי מוכרים יש בממוצע משהו 2,000 תושבים, או בסדרי גודל כאלה, זה מספרים בממוצע, ובממוצע של התושבים ב-115 יישובים היהודיים הוא 400 איש. וכך הלאה, כאילו, אם משווים את את המספרים, ובעצם מבחינה תכנונית, הדרישה לפחות של העבודה, שאנחנו מדברים במונחים משפטיים וזכויות אדם של שוויון, היא שלא יקבלו איזה יחס מיוחד שלפי תכנון רגיל, סטנדרטים תכנוניים רגילים שמקובלים במדינת ישראל לגבי תכנון, לגבי הכרה ביישובים, לגבי מיקום של יישובים וכולי וכולי, שהם יוכלו גם על האוכלוסייה הזאת בדיוק כמו על כל אוכלוסייה אחרת. זה ככה בהיבט של התכנון מאוד מאוד בקצרה.
המסלול הנוסף שעומד על הפרק הוא הנושא של הצעת חוק שאמורה לבוא להליך חקיקה. הצעת חוק עוסקת בסוגיה של הבעלות על הקרקע. היא בעצם מסדירה מנגנון של איך מה יהיה ההסדר של הכרה בבעלות על הקרקע. הנקודת מוצא של כל הצעת חוק הזאת, זה חלק מדברי ההסבר שם וכולי, שאין זכויות על הקרקע לבדואים, הכל נעשה לפנים משורת הדין. זה הסדר שהמדינה מוכנה לתת כדי להיפטר מהבעיה הזאת ולפתור אותה אחת ולתמיד. ואז רוצה איזה הסדר שהוא, יש בו מיליוני פרטי פרטים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בגדול יש איזה מפה תביעות כזאת, תהיה המפה, יבדקו אותה, ואז לפי זה יכירו כביכול בבעלות, ואז יש שם בעצם איזה שהם החלטות, אם יינתן קרקע, כמה קרקע יינתן, בכל מקרה לא מדובר ב-100%, מדובר על אחוזים מסוימים, פה דובר שבמתווה של בגין הוא שיפר מזה שרצו לתת 50%, עכשיו הוא שיפר את זה ל-62%, וכמובן שצריך לזכור שזה לא באמת 62%, כי אם מישהו טוען שיש לו 100 ואומרים לו 62, אז לא לוקחים בחשבון, בדיוק דברים שאתה דיברת עליהם, אם חלק מהקרקעות לא מכירים בהם, או בגלל שיש קרקעות מסוימות שלא נכנסות להסדר, למשל קרקעות בשיפועים מסוימים, או דברים שאתה דיברת עליהם, אז כמובן שאומרים 62% צריך ככה לקזז ככה במוח, את כל הסוגי קרקעות שבכלל לא נכנסות להסדר. בקיצור, זה הסכם חד צדדי שהגיעו אליו בלי שום הסכמה, בלי שום הידברות עם אף אחד. בעצם מה שקרה במהלך השנים זה שנהייתה קונסטרוקציה משפטית כזאת שאף בדואי שילך לבית משפט בתביעת בעלות על קרקע הוא בעצם לא יכול לזכות, בגלל שהמדינה לא מכירה בהסדרי בעלות מקרקעים מסורתיים. למרות שכשאנחנו הולכים ומסתכלים על מפת תביעות, רואים מפת תביעות ממש מושלמת, זאת אומרת, זה מסתדר אחד לאחד, רואים שהשיטות המסורתיות פעלו פיקס, כאילו רואים ממש את המפה הזאת שהיא מושלמת. מעבר לזה שהמדינה בעצמה הרי רכשה במהלך השנים קרקעות על סמך ההסדרים המסורתיים האלה, למשל קרקעות באר שבע, למיטב ידיעתי, הם קרקעות שרכשו מבדואים בזמנו, ועוד כל מיני קרקעות בנגב על ידי המדינה. הבריטים הכירו בזה, והטורקים הכירו בזה, וקנו את הקרקעות, אבל המדינה לא מוכנה להכיר בהסדרים, ואז כשבאים להוכיח, אז יש שיטות, בעצם מה שאתה צריך להוכיח הוא כזה שבעצם אף אחד לא יכול לעמוד בזה, צריך להוכיח חיים על הקרקע, ועיבוד של הקרקע מפני שנים כל כך ארוכות שפשוט אין אפשרות להוכיח את זה בדרך המלך. ואז בעצם יש פה הסדר שהוא מפלא, הוא ייחודי רק לאוכלוסייה הזאת, ויוצא שזה הסדר שמפלא מכל הבחינות. טוב, תוכניות ממשלתיות היו מאז ומעולם. המשמעותי ביותר הוא מה שקרה בשנים האחרונות, בעצם בוועדת גולדברג. ועדת גולדברג, אני רוצה להזכיר לכולם, הוקמה בזמן ממשלת אולמרט. בתקופה הזאת אני כהנתי כראש מועצת שגב שלום, ואני זוכר את ראש הממשלה בזמנו, אולמרט, באחד הכינוסים, מסביר למה צריך להקים את ועדת גולדברג. ואחרי שנה וחצי, שנתיים, בינתיים התחלפה הממשלה, והשופט גולדברג סיים את הדוח שלו, ובאה ממשלת נתניהו הראשונה, ולקואליציה שקמה תחת נתניהו בממשלתו השנייה, לא היה נוח עם דוח גולדברג, למרות שאנחנו גם לא הסכמנו ברוב רובו של דוח גולדברג, אבל גם בנקודות החיוביות שהיו בדוח, הייתה בעיה לנתניהו. אז מה הוא עשה? הוא לקח את אודי פראוור, שהיה במועצה לביטחון לאומי, במל"ל, והורנו להקים צוות בכדי לעקוף את הדוח. הוא קרא לו צוות יישום של דוח גולדברג. הרי מי כמוני וכל האנשים שמכירים את זה, בכדי לעקוף גם את הדוח הזה שחבר השופט אליעזר גולדברג. והוא ישב שנתיים בערך והוציא את הדוח האומלל, שהוא דוח פראוור, שכתוצאה ממנו גם תזכיר החוק הראשון, והשר בגין לקח את המושכות והמשיך, ופלא פלאים, גם בזמן ממשלת מעבר, 4 ימים או 5 ימים לאחר הבחירות,
אנחנו רואים שממשלת המעבר של נתניהו מאשרת את המתווה או הדוח הסופי של השר בני בגין. אז קודם כל ההתייחסות, גם כשהוקמה הרשות, הרשות להסדרת התיישבות הבדואים, ההתייחסות של המדינה כלפי האוכלוסייה הבדואית היא התייחסות מהפן הביטחוני גרדה. מפן ביטחוני גרדה, הבדואי בנגב והערבי בנגב נתפס כאיום ביטחוני על קיומה של מדינת ישראל, ומכאן אפשר להסביר את שאר התוצאות המאוד מאוד רעות. אני אגיד לכם, זה אפילו נראה בבירור במינויים שנעשו בתקופה הזאת. אודי ברבר, מועצה לביטחון לאומי, ראש צוות היישום דורון אלמוג, האלוף לשעבר, ראש או מנכ״ל הרשות הוא ניצב לשעבר, יהודה בחר, והמאבקים שלנו עד עכשיו דרך אגב, ואני כמזכ״ל התנועה האסלאמית, אני תמיד אומר להם, חבר'ה, המאבק שלנו הוא אזרחי. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, אנחנו נאבקים מנקודת ראות של אזרחי מדינת ישראל, נאבקים למען שוויון זכויות, נאבקים בכדי לחיות בחלקת האדמה הזאת. אנחנו יושבים היום הבדואים על פחות מ-300,000 דונם. אלה השטחים המוחזקים בידי הבדואים כיום. 300,000, תחלקו את זה ב-13 מיליון דונם שנמצאים בנגב בכלל. זה בערך אחוזים בודדים. האוכלוסייה הבדואית היום בנגב היא בערך 30%, 32% מתושבי הנגב. לפחות צדק אזרחי וחלוקתי ש-32% מהאוכלוסייה האזרחים שנמצאים בנגב חיים כיום על אולי 3%, והמאבק בשלב מסוים יעבור גם למאבק אזורי בינלאומי. אנחנו נגרור את זה לשם, ואנחנו נטען בריש גלי שלא יכול להיות שבהצעת חוק יאמר במפורש שהבדואים, איך קרא לזה דבי, בניסוח שלהם, אזורי חיפוש, לבדואי מותר שיהיה יישוב רק באזור מסוים. ליד אופקים למשל, לא. אחרי, בחלסה, חלוצה, לא. למערבית לרהט, לא. ההגדרה הזאת של אזורים מסוימים שבהם תהיה אפשרות להקמת יישובים בדואים או להכרה ביישובים הבדואים, אני חושב שיש לנו ויהיה לנו הרבה מה להגיד בנושא הזה. תודה לכם.